כאשר בפעם הראשונה דוקטור גרינוולד הגיע אליי הביתה, והוא הראה לי את ההדגמות האלה, אני נשארתי בשוק, ואני רוצה לשתף אתכם מעט מאותה תחושה שהייתה לי באותו יום. אני רוצה את אחד האורחים, גבר, אם אפשר, אני לא אפלה חלילה, להגיע אליי לבמה. מי המתנדב פה? בוא תעלה בבקשה. לכאן. מה שמך? דוד. דוד, יש לי בקשה אליך, יד ימין קדימה, ומה שאני אנסה לעשות זה להוריד את היד שלך כלפי מטה, ואתה תתנגד לי הכי שאתה יכול כלפי התקרה. זה בסדר לי? וואלה, הוא חזק. אוקיי. אני רואה שהבחור, דוד, חזק. בבקשה, מדבקה, סגור בבקשה את היד. אותו דבר כאן, סגור את היד. 90 מעלות בבקשה. יופי, מצוין. אני מבקש ממך הכי חזק שאתה יכול. בסדר, דוד? מוכן? הרגשת הבדל? כן. אוקיי. תודה. בפעם הראשונה מיוחד לא סיפרתי לדוד מה המדבקה הולכת לעשות עליו. הבנתי שהוא בחור חזק. יש לי את אפשרות עם המדבקה גם לחזק אותו וגם להחליש. מה שבחרתי היה להחליש אותו. דידי, אתה בבקשה אל תכופף את היד. ומה שאני אנסה, אני אנסה להרים את היד, אתה תלחץ הכי חזק כלפי הרצפה שאתה יכול. מוכן? אוקיי, דידי. אוקיי, בואו ננסה עוד פעם. לפעמים אני אומר, אנשים אולי לא מוכנים, הוא משקיע, אני מרגיש הרבה אנרגיות ויש לו הרבה כוח, דידי. מוכן? אוקיי, עכשיו הצחקתי אותו קצת, אז הוא היה יותר חלש כנראה. בסדר גמור. עכשיו מה שיפה, מדבקות עובדות, לא צריך להדביק אותן. ברגע שהן פוגשות את השדה האלקטרומגנטי 4 סנטימטר מהגוף, הן מתחילות לעבוד. אני שם, אתם לא רואים, על הרגל הימנית אני שם מדבקה אחת, על הרגל השמאלית אני שם את המדבקה השנייה. אז עכשיו בואו נעשה עוד פעם. דידי, אתה מוכן? בכל הכוח? אוקיי, עכשיו רגע אחד, דידי, דקה. יש כאלה שאומרים אולי הפעלת פחות כוח. אני אנסה להרים את דידי בשתי ידיים, אני מקווה שהפעם אני אצליח. דידי, מוכן? רגע, רק שנייה, עוד דקה. עוד דקה, אם אתה נותן זה עוד דבר. לפעמים אולי המדבקה, גם הוא תפס את הפרינציפ, בואו נבדוק. דידי, מוכן? אוקיי, תודה רבה. זה עובד רק על 80%, אנחנו ננסה. אופרה, בואי תרדי פה בבקשה למטה. מה שיש לי בבקשה? אוקיי, זה מרכז העניבה שלי. בסדר, שיהיה לנו בטוח. קחי את זה בבקשה, תסגרי את היד. אותו דבר פה. אל תזיז את הרגליים, תחזרי לנקודת המוצא. שהתחלת, תורידי את היד, תורידי. תתחילי מההתחלה עם האצבע האמורה. 100%, תודה.